Bachelet, dale. Vienen, ven acá. Haku, ni lo lea, tío. Ya fe, stop. Stop. ¿Está roto, Sam? ¿Te logré? ¿Te logré? ¿Hulo? ¿Doc? ¿Boxa, Taro? ¡Boxa! ¡Yes! ¡Bota, Giotti! אתה מבלבל את הוואר, זה משחק ראשון שלו. כן, איפה נרדנו בהתחלה?
אה, יופי. אללה אללה פעם שמחה לילה לילה. יש פה אנשים! נחתו עלינו. איפה ביג? אחד עליי, אחד עליי, גיא, גיא עזרה. איפה הוא? איפה הוא? יש. איזה כיף. אוקיי, אני יודע. הנה, אנחנו מול דו וסולו. לא, לא, אל תשים, חכה, חכה. אני אעשה לדפוק לו סנייפ. אל תדאג, תסתכל, תסתכל. ראיתי את זה. מישהו נכנס אלינו? ג'י ג'י אחי, כמה קילים אתה?